למה אתה בכלל מצלם את הסרט הזה, דני? שאלה טובה. I'm doing my story. The most important thing in my life. רוצים את הבית הזה. I will not let anyone stop me. You are going to dig and bring up things from the past. וואלה, לפעמים אני לא יודעת מה חשבתי לעצמי ולאן נכנסתי. שיתנו את הכבוד לעזם לעשות את מה שהוא רוצה עד הסוף. גם המשפחה שלו לא אוהבת את זה. I ask you to film testimonies. I let you to film the rehearsal, not my life. כן, נראה לי זה קשור מאוד החיים שלך וההצגה. תוריד את המצלמה, נכון? אמרתי לך להוריד, אני לא אגיד לך עוד פעם. אני לא יכולה שכל פעם יש איזה חור בעלילה, ואני לא יודעת לאן אני הולכת, ואין מחזה, ואתה כל פעם משנה ומוסיף.